נחש תלום קסקסים שלחדנו. עכשיו אנחנו משחררים אותו לטבע. זה גדול ויפה. הוא קצת מתרגש, הוא רוצה ממש כבר להשתחרר. אז הנה הוא נושף. רואים את השיניים שמצוירות לו, כביכול, כאילו שיניים. רואים את הגבות המיוחדות שיש לתלום קסקסים. רואים את הבטן הברודה. הנחש הזה מגיע לשתי מטר, כרגע הוא בערך, שומעים את הנשיפה החזקה שלו? הוא בערך מטר וחצי. והנה, אנחנו הולכים לראות אותו משתחרר לטבע. בהצלחה!